מסכת שבת דף צדיק ב', אנחנו מתחילים היום בדף צדיק א', עמוד א', 2, 4, 5 שורות מלמטה. מיטיב רב ביבי בר אביי הגונב כיס בשבת. השורה נלמד לנשמת אברהם בן סימבון, אבל נשים אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, רוח השם תניחם בגן עדן. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת גוף לאבי מורי, לימי מורתי. שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, ושלמה מסתר מלכה בת לאה, לחמי וחמותי משה ניסים בן רחל ורחל בת סעדה, ג'יזל בת סעדה, איך קוראים לנו, איילה בת סעדה, רחל בת, רפואה שלמה לרחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל. טוב, זה מה שאני זוכר, פשוט איבדתי את הנייר של של הברכות, וזיבור הגון לדוד, איך קוראים, דוד ירון בן שרה, דוד אוריאל בן שרה, חגיה בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, מי זה, עקיבא דוב בן רבקה, יהודה במיכה חנה דבורה, וכל מי שנמצא על הרשימה, וכן אברהם בן מתן ו חיים בן? בן גביה. בעזרת השם זיבור גם במהרה בימינו אמן, והשם ישמח זכה אותנו בעזרת השם למחוק אתכם מהרשימה כמה שיותר מהר כדי שנרקוד בחתונה שלכם. אוקיי, אנחנו נמצאים בדיבור המתחיל חמש שורות מלמטה, מיטיב רב ביבי בר אביי, כדי להבין בכלל מה מדובר, צריך לסכם מה שלמדנו בשיעור האחרון. במשנה אנחנו אמרנו שאם בן אדם הוציא קופה מלאה פירות, קופה זה הכוונה סל מלא פירות, ושם את זה על הסקופה החיצונה, זה דיינו ברשות הרבים, אז אף על פי שרוב הפירות מבחוץ, פטור עד שיוציא את כל הקופה. למה? כי חלק מהקופה בפנים, חלק מבחוץ. ובזה היה לנו מחלוקת חזקיה ורבי יוחנן. שאני בדשתית חזקיה, מה שאנחנו אמרנו שהוא פטור, זה דווקא כשהפירות הם ארוכים, ואז חלק מהפרי נמצאת בפנים, חלק בחוץ. אבל אם היה לנו פירות, דהיינו גרעינים של חרדל, בגרעיני חרדל, אז אם הפירות היו בחוץ, אז כבר יהיה חייב. למה? כי הכלי, אגד כלי, לאו שמי אגד. זאת אומרת, לא מתייחסים לגבי מה שהכלי אוחז את כל הפירות. ולכן, מכיוון שככה, כל פרי שכבר יצא החוצה, התחייבת. מה שאין כאן, עלי בשיטת רבי יוחנן. רבי יוחנן אומר שאגד כלי שמי אגד, ולכן אפילו אם זה גרעיני חרדל, בזה אתה עדיין פטור, עד שכל הכלי לא יוצא מחוץ לרשות היחיד, לכיוון רשות הרבים. עד כאן בעצם זה עיקר המחלוקת בין חזקיה ורבי יוחנן. אומרת הגמרא, ממשיכה לגמרא ואומרת, מיטיב רבי ביבי בר אביי. רבי ביבי בר אביי מקשה. כתוב, הגונב כיס בשבת חייב, שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבוא לידי איסור שבת. וצריך להסביר את הדבר הזה. יש לנו מושג שאתם למדתם כמובן מסכת בבא קמא, קימלה בדרה במיניה. מה הכוונה? בן אדם ירה בשני, ועכשיו, עשה לו חור בחולצה והרג אותו. במקרה כזה, אז הוא חייב מיתה על זה שהוא הרג אותו. אבל רגע, החולצה עלתה 150 שקל. הוא חייב לשלם 150 שקל לחולצה או לא? בזה אנחנו אומרים קימלה בדרה במיניה. או לא, לוקחים לזה ואנחנו מעמידים אותו רק על העונש החמור יותר. אבל מה קורה עם בן אדם ירה בחבר שלו והרג אותו, ובינתיים ביד השנייה הלך וקרע בגד. במקרה כזה ודאי שהוא חייב, כי זה שתי פעולות שונות. אז באותו פעולה שעשיתי, והתחייבתי גם איתה וגם תשלומים, אז נותנים לך את העונש החמור יותר, ואותו דבר באותו פעולה, ואם זה שתי פעולות שונות, אז אני חייב לשלם. אותו דבר, בוא נתרגם את זה לשבת. מה קורה עם בן אדם גנב בשבת, אבל בזמן הגניבה בשבת הוא עבר על איסור שבת גם כן, דיינו להוציא מרשות לרשות, אז בעצם הוא מתחייב מיתה. אז במקרה כזה, אז זה קיבלה בדרה במיני. מה שאם כן, מה קורה אם קודם כל גנב, ואחר כך הוא חילל את השבת, אז קודם כל הוא מתחייב על הגניבה, אחר כך על חילול שבת, זה לא מתקזז זה לעומת זה, אלא הוא חייב על שתי הדברים האלה. ועכשיו הגמרא דנה על הדבר הזה. אומרת הגמרא, בוא נראה, הגונב כיס בשבת, חייב. אם בן אדם הלך גנב כיס בשבת, אז הוא חייב, למה שכבר נתחייב בגניבה, קודם שיבוא לידי איסור שבת. הכוונה היא כזאת, נכנסתי אליך הביתה, מצאתי כיס של מעות, הרמתי את זה. עכשיו, ברגע שהרמתי את זה, עברתי על איסור גניבה. עברתי על איסור שבת? כן, כי אסור לגנוב בשבת. אבל חוץ מזה, גם ביום חול אסור לגנוב. אבל ברעיון, לא עברתי על איסור שבת, רק עברתי על איסור גניבה. אז כאן קרה, ברגע שהרמתי את זה בתוך הבית שלך, אז אני מתחייב משום גניבה. מצאתי את זה מרשות היחד לרשות הרבים, ובזה אני חייב מיתה. על מה? על הוצאה, מרשות לרשות. אז במקרה כזה, אז אני חייב על הכיס, כי אין כאן דין שקיבלו בדירה, במיני, כי זה נעשה על ידי שתי פעולות. ממשיכה על הגמרא ואומרת, היה מגרר ויוצא, פטור. שהרי איסור גניבה ואיסור שבת באים כאחד. הכוונה היא כזאת. מה קורה אם אני לא הרמתי את
את ה, את ה, את הסק, את הארנק של המעות. אלא לקחתי, כנראה גנבתי חבילה גדולה, ואני סוחב את הכיס של המעות. כמובן עם ה, זאת אומרת, עם ה, עם ה, עם החוט ש, של הכיס של הכסף, ואני סוחב את הכיס של המעות. ואז הוצאתי את זה מרשות היחיד לרשות הרבים, וצריך להגיד לאו דווקא ברשות היחיד הרבים, מכיוון שברשות הרבים אני לא קונה את הדבר בקנייה, אלא אם כן הגבעתי את זה, אבל לא קונה את זה מסגרה לרצפם, אלא מדובר כאן לגבי צידי רשות הרבים, כמו שאומר רש"י. או שצרף ידו למטה וקיבלה למטה משלושה טפחים, שזה אז נעשה גם ההנחה וגם הזכייה, זה קרה את שתיהם ביחד. אבל ברגע שגררתי את זה והוצאתי את זה מחוץ לרשות שלך, אז אני פטור לשלם על הכסף. למה? כי אני חייב, בן אדם חייב מיטה באותו רגע. ומכיוון שהבן אדם חייב מיטה באותו רגע, אז על אותו מעשה אני גם חייב מיטה וגם גניבה, וזה אנחנו ממקים לבדרה במיני דיינו, מאמישים אותו בעונש החמור יותר. שואלת הגמרא מיד, אומרת הגמרא, ויסל כדעתך אגד כלי שמאגד, אם תרצה להגיד לי, שאגד כלי שמאגד דיינו, כמו רבי יוחנן, שרבי יוחנן אומר שכל מה שאגוד בתוך הכלי נחשב אגוד, וזה דווקא לגבי איזה עניין, לעניין של שבת, לא לעניין גניבה. אומרת הגמרא, קדם לאיסור גניבה לאיסור שבת? הרי קדם איסור גניבה לאיסור שבת, למה? כי בוא נגיד ככה, אני מוציא את השק החוצה. אז דבר ראשון, החצי הראשון של השק יצא החוצה, מפרנת גניבה, אני כבר הוצאתי את זה מרשות שלך לרשות שלי, אז אני חייב. לגבי שבת, אני אומר, זה אגד כלי שמאגד, הכוונה היא, עדיין כל מה שנמצא בחוץ, עדיין כלול, נמצא, ביחד עם מה שנמצא בפנים, זה נהיה על ידי האחיזה של הכלי, על ידי האחיזה של השק. אז זאת אומרת, קודם כל, גנבתי את ה... את הבוכתה הראשונה, מה שנקרא, ואחר כך, עד שהוצאתי את כל השק, רק אז אני מתחייב. אז אם כן, זה נעשה בשתי פעימות, מה שנקרא. אם זה נעשה בשתי פעימות, אני אתחייב קודם כל על הכסף שיצא בהתחלה, ואחר כך אני אתחייב רק שהוצאתי את כל הכלי עד הסוף, עם קושיה לי בדי רבי יוחנן, שאומר שאגד כלי, שמי אגד. אומרת הגמרא, אידה אף כדרך פי וחינמי. אומר רבי יוחנן, נכון, אתה צודק 100%. זאת אומרת, שאם הוציא את זה דרך הפה שלו, דיינו הכוונה דרך הפתח של השק, הוציא את זה החוצה, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שבאמת הוא מתחייב גם על הכסף וגם כן על המיטה על שבת. למה? כי ברגע שהוצאתי את זה ויש לי גישה לכסף, אז אני חושב כאילו אני גזלתי את זה. במקרה כזה אנחנו אומרים שאני חייב על גזלה. ומתי אני מתחייב לגבי שבת? עד שכל הכלי יוצא את החוצה. אז אני חינמי, אני חייב פעמיים. אם הייתי מוציא את זה דרך פיו, אומרת הגמרא אחא במאי עסקינן, דאף כדרך שולב. הכוונה היא כזאת, שמדובר שאני הוצאתי את זה, לא הוצאתי את זה דרך הפה שלו, הוצאתי את זה דרך החלק התחתון שלו. ומכיוון שככה, גם כשמה שהוצאתי החוצה, אני עדיין לא יכול לקחת את הכסף ולהוציא את זה. למה? כי זה נעול, יש לזה תפירה כזאת. מכיוון שאני לא יכול להוציא את הכסף, זה לא נחשב עדיין גזל, עד שאני לא מוציא את כל השק, ואז אני מוציא את זה דרך הפתח, ואז שוצאתי את כל השק, עברתי על איסור גזלה ואיסור שבת ביחד. שואלת הגמרא, והאי כמקום חלמה, מקום חלמה. שואלת הגמרא, הרי בעצם יש מקום חלמה. חלמה זה הכוונה, מקום של התפירה למטה, שאני יכול לפתוח את זה ולהוציא את הכסף. זאת אומרת ככה, זה ודאי שאם השק אטום מלמטה, כאילו בחתיכת אור אחד, אז לא אומרים שאתה יכול לקרוא את זה ולהוציא את הכסף. אבל מקום חלמה זה המקום במקום תפירות. במקום תפירות יש אפשרות כן לפתוח את זה, וגנב כן ניתן לפתוח את זה כדי להוציא את הכסף. במקרה כזה, זה נחשב שיש לי גישה לכסף. אז אם כן, אם יש מקום חלמה, אז קודם כל יצא הכסף ויש לי גישה לזה, ורק אחר כך יצא כל הכלי מרשות היחיד לרשות הרבים, אז אם כן אני חייב להיות, צריך להתחייב פעמיים. אומרת הגמרא, והי כמקום חלמה. מה זה מקום חלמה? דיבה מפקילה ושקיל. אומרת הגמרא, אם רוצה להפקיע את זה, לקרוא את זה ולקחת את זה לגבי התפירות. אומרת הגמרא, לא מדובר כאן בנסקה. מדובר כאן שאין, לא מדובר כאן במטבעות, אלא מדובר כאן שיש איזה נסקה, הכוונה היא גושים גדולים של כסף. ומכיוון שככה, לא כל הגוש יצא החוצה, אלא חלק נמצא בפנים, ולכן אני לא מתחייב את זה עדיין. וגם אני לא יכול, רש"י אומר שהן חתיכות ארוכות וכל זמן שמקצתן בפנים, הוא לא קנה את זה עדיין. שואלת הגמרא, וכיוון דאי כשנצין מפיק ל עד פומה ושרי ושקיל, ושנצין, אגידי מגווי, הכוונה היא כזאת. הרי בדרך כלל בסקים האלה מה יש? יש שנצים, שנצים זה הכוונה, יש קשר שקושר, זאת אומרת, רצועות כאלה, שהם בעצם איתם אנחנו עוטף את הכלי. אז עכשיו, מה אתה רוצה להגיד לי אגד כלי שמאגד? אז מתי אני מתחייב לך מרשות היחיד לרשות הרבים? עד שכל הכלי יוצא כולל השנצים. אבל עכשיו, לגבי גזלה, ברגע שהוצאתי את הכל, הוצאתי את זה מאחורה, נכון? מדרך ה... דרך, כמו שאנחנו אמרנו, הוצאתי את זה דרך שולב, דרך אחורה. עכשיו, הוצאתי את כל הארנק החוצה,
אבל עדיין נשארו שנצים בפנים, זאת אומרת, החבלים האלה בפנים. אז לגבי שבת, אתה אומר לי, אלי בדי רבי יוחנן נגד קניק לפני אגד, עדיין השנצים נמצאים בפנים, ואני לא התחייבתי עדיין לגבי שבת. אבל לגבי הכסף, הפה של, של העסק כבר מוכן, אז אני יכול להכניס את היד ולהוציא את זה. אם כן, מבחינת גזל אני חייב על גזל, ומבחינת שבת עדיין לא התחייבתי, אז למה הוא לא מחויב הזה, ונקרא קימלה בדי רבי מיניהם? מתרצת הגמרא, דליק השנצים, מדובר כאן שזה בלי החוטים האלה, או, והיא בהתאמה, דאיטלה, ומקרחי אילה, והכוונה שהשנצים מקוחים על הפייה בעצמה, ולכן אתה לא יכול, זאת אומרת, זה לא נשאר בפנים בזמן שאתה גורר את זה החוצה. אומרת הגמרא, וכן אמר רבא, לא שנו אלא בקופה מלאה קישואים ודלויים, אבל מלאה חרדל חיה. זאת אומרת, גם רבא סובר כמו חזקיה, שחזקיה אומר, שאם קופה מלאה קישואים, אז אני פטור, שהוצאתי את רוב בחוץ אפילו, מכיוון שחלק נשארו בפנים. אבל אם זה מלאה חרדל, אז אני חייב. למה? אמנם נכון, כל השק לא נמצא בחוץ, אבל חלק שנמצא בחוץ, יש בזה גרעיני חרדל שהם כולם נמצאים בחוץ. במקרה כזה אני אומר שאני לא עברתי, זאת אומרת שעדיין לא עברתי, שעברתי על איסור שבת. על מה? רואים מכאן, כסב הרגד כלי לב שמי אגד. משמע מכאן שהוא סובר כמו חזקיה, שחזקיה סקובר, אגד כלי לא נקרא אגד. אביי אמר, אביי אומר, אפילו מלאה חרדל פטור. אומר, אמר, גם אם מלאה חרדל, גם הוא פטור. אומרת הגמרא, אלמא כסבר אגד כליש מאגד, משמע מכאן שהוא סובר כמו רבי יוחנן, שרבי יוחנן סובר אגד כליש מאגד. אומרת הגמרא ככה, קם אביי בשיטתא דרבה. עכשיו, אביי חזר בו, וסבר כמו רבה. דהיינו הכוונה שהוא סובר שאגד כלי, לאו שמי אגד. קם רבה בשיטתא דאביי, שהוא סובר שאגד כלי, שמי אגד. אומרת הגמרא, או, אחרי שאני הופך את זה ואני אומר, שאביי סובר שאגד כלי לא שמי אגד, ורבא סובר אגד כלי שמי אגד, אומרת הגמרא, מכן, ורמי דאביי דאביי, ורמי דרבא דרבא, אם כן אנחנו יכולים להביא סתירה בין רבא לאביי. דאיתמר, ראינו מחלוקת בין רבא לאביי במקום אחר. המוציא פרות לרשות הרבים. בן אדם שמוציא פרות לרשות הרבים. עכשיו, מה מדובר כאן במקרה הזה שבן אדם שמוציא פרות לרשות הרבים? אז זאת אומרת, שבן אדם מוציא ברשות הרבים, מדובר כאן שבעצם מרשות היחיד לרשות הרבים לענייני שבת. אביי אומר ביד חייב בכלי פטור. אביי אומר ככה, אם הוצאתי את זה, אני נמצא ברשות היחיד עומד, ויש לי, היד שלי נמצאת, הוצאתי את היד שלי החוצה. אז אם הוצאתי את זה ביד, אז אני חייב. אבל אם הוצאתי את זה בכלי והכלי עדיין נשאר בפנים, אני פטור. אז דבר ראשון, מה אנחנו רואים? שביד שלי אני חייב, למה? שברגע שיצא פרות, אף על פי שהגוף שלו ברשות היחיד, אנחנו לא אומרים שאגד גופה שמי אגד, ואנחנו משייד בנפרד, כי היד בעצם עושה פעולות בנפרדות, וזה כן, היד ברשות הרבים, לכן אני מתחייב. מה שאין כן לגבי כלי פטור, כל זמן שיש מקצת כלי בבית, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שהוא סובר, שאגד כלי שמי אגד. רגע, רגע, הרגע אמרת לי, עד עכשיו, ביד חייב בכלי פטור, אז הרגע אמרת לי שאליבד אביי, זאת אומרת שהרי אביי חזר בו ואומר שאגד כלי לאו שמי אגד, וכאן מה שמה? אחרי שהוא חזר בו, הוא שמי אגד, ורבא אמר ביד פטור בכלי חייב. עלי בדי הרבא, הרבא אמר ביד פטור למה? מכיוון שאנחנו אומרים שידו בתר גופו אז לינן. זאת אומרת שנכון שהוצאתי את היד לרשות הרבים, וזה פחות משלושה טפחים כנראה כדי שזה יחשב הנחה, אבל מכל אופן, מכיוון שככה, היד שלי, הגוף שלי עדיין נמצא בפנים, אז היד הולכת אחרי הגוף והיא נחשבת עדיין כרשות היחיד. אבל בכלי חייב, למה? כי עלי בדי שיטת אביי, עדים שיטת רבא, למה בכלי חייב? מכיוון שאגד כלי לא שמי אגד, ולכן מה שיצא החוצה, יצא החוצה, מה שנשאר בפנים, נשאר בפנים. אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאחרי שהפכנו את אביי ורבא, יש סתירה באביי לאביי לרבא לרבא, אומרת הגמרא, איפוך. אז תהפוך את זה, ותגיד שאביי אמר ביד פטור ובכלי חייב, ורבא אמר ביד חייב ובכלי פטור. אומרת הגמרא, ביד חייב. שואלת הגמרא, אני לא מבין, אם הוצאתי את זה החוצה ביד, למה אני מתחייב? אנחנו עוברים לנושא אחר כביכול. ואתנן, פשט בעל הבית את ידו לחוץ ונטל עני מתוכה, או שנתן לתוכה והכניס, שניהם פטורים. סליחה, אם אתה אומר לי שהגוף שלי נמצא ברשות היחיד, ואני רוצה את זה לרשות הרבים, אז כביכול, אני הנחתי את זה ברשות הרבים, אז ביד יהיה חייב, כי היב לא הולך אחר גופו. סליחה, אז למה? כשפשט בעל הבית את ידו לחוץ, ונתן עלי לתוכו, ולקח את זה בעל הבית והכניס את זה, אז אנחנו אומרים, לא! בזה שניהם פטורים, למה? כי אני עשה עקירה, והעשיר עשה רק את ההנחה, מחילה, אבל ברגע שהניח לי את זה בתוך היד, ועכשיו היד לא הולך בתר גופו, אז היד נמצא רק ברשות הרבים, ועכשיו הכנס את זה לרשות היחיד, אז עשיתי פעולה מושלמת. אם עשיתי פעולה מושלמת, אתה צריך להיות חייב, למה צריך להיות שניהם פטורים? לפחות בעל הבית צריך להיות חייב. אומרת הגמרא, התם למעלה מגימל, הכה למטה מגימל. לא. כשאני למעלה מגימל, זה לא נחשב הנחה.
ולכן שניהם פטורים. אבל אם הייתי למטה מגימל, אז במקרה כזה זה נחשב הנחה, למה? כי זה לבוד, בעצם זה מקושר לקרקע, ובמקרה כזה נקרא הנחה, ואם הייתי עוקר את זה, הייתי באמת מתחייב. יוצא לנו מכאן לפי זה, שאם אני הכנסתי, שאם פשט בעל הבית את דודו לחוץ, והניח העני לתוכו, וזה פחות משלושה טפחים לסמוך לקרקע, ואז בעל הבית הכניס את זה, לכאורה לפי זה, בעל הבית צריך להיות חייב. למה צריך להיות חייב? כי יצא כאן עקירה ברשות הרבים, והנחה ברשות היחיד. מה עקירה? זה היה פחות משלושה טפחים ברשות הרבים. אומרת המשנה, המוציא בין בימינו, בין משמאלו, בתוך חיקו או על כתפיו, חייב. בן אדם שהוציא בכל דרך הוצאה, כמו שאנחנו נגדיר את זה עכשיו, לא משנה אם הוא הוציא את זה ביד ימין, או שיוציא את זה ביד שמאל, או בתוך חיקו, הכוונה, על הגוף שלו מצד עצמו, כל זה, או על כתפיו, חייב, שכן מסע בני קהת. המסע בני קהת היה בכל הצורות האלה. זאת אומרת ככה, נכון שכמו שאנחנו נראה לכמן, שמסע בני קהת נאמר עליהם בכתף איסאו, אבל איך הם מרימים את זה? עם היד לכתף, והם יכולים להרים. זאת אומרת, כל צורה של טלטול, כמו שאנחנו היינו עושים את זה. מסביר הזה רשי, אז אומר, שסתם רשי בפשט הראשון שלו אומר, שבכתף איסאו, ימין, שמאל, וחק זה אורך ערה. אבל הוא מביא וורט בשם רבנו יצחק ברבי יהודה. תראה, מצאתי שאמר, תסתכלו בפנים רבותיי. אומר, הישם פורש באשס ירושלמי, ופקודת אלעזר בן אהרון הכהן, אז כתוב שמן המאור, כתורת הסמים, ומנחת התמיד, זה הכוונה, זה מנחת חביתין, ושמן המשחה. אז הוא אומר, יש כאן ארבעה דברים שהוא נושא. שמן אחד בימין ושמן אחד בשמאל, הקטורת נמצא בחיקו והחביתים בכתף. אז יש לנו ארבעה סוגי טלטול בעצם, הנקודה הזאת, זה בשם רבנו יצחק ברבי יהודה. אומרת הגמרא, כי לאחר יד ברגלו וברגלו, בפיו ומרפפו ובאוזנו ובשערו ובפנדתו, פיה למטה, בין פונדתו לחלוקו, בשפת חלוקו, במנעלו, בסנדלו, פטור שלא הוציא כדרך המוציאים. כל זה זה כלאחר יד. כלאחר יד זה הכוונה, זה בשינוי. הכוונה זה לא דרך הוצאה. ונתחיל להסביר אותם אחד לאחד. כלאחר יד הכוונה ברגלו, שבן אדם מוציא דבר ברגל שלו, אף אחד לא סוחב דברים ברגליים. אומרת, אלא אם כן זה משקולת ברגל שככה זה הדרך להוציא את זה. אבל ברעיון, מסע, אתה לא מוציא ברגליים. בן אדם מוציא את זה בפה שלו. או הוציא את זה בתוך המרפק שלו, והגרסה כאן בצד שבין אצילי ידיו, הכוונה היא מתחת לבית השכי. באוזנו, בן אדם מוציא את זה באוזניים שלו, אבל כמובן לא מדובר כאן לגבי הנגרים שמוציאים את העיפרון מעל האוזן, כי זה דרך טלטול בדבר הזה. ולכן זה מה שראינו בתחילת פרק ראשון, לא יצא החיית במחתו, כי החייתים כן רגילים, לפי תירוץ אחד בגמרא, כן רגילים לצאת עם חיית שתקוע במחת שלהם, כי זה מראה להם על האומנות. בשערו, הכוונה הוא קשר את זה בשער שלו, ובפונדתו, פונדתו הוא פיה למטה, פונדתו זה מין אזור של אור, אזור זה חגורה של אור, שיש בזה בעצם כיס. הגויים כיס. עכשיו, בדרך כלל, כשאתה שם כיס, אז הפיה צריך להיות למעלה, ולא פיה צריך למטה. אם מוצאת את זה עם פיה למטה, לכאורה, רוב הראשונים, אף פי שזה סגור, אין דרך טיטול בכך. למה? כי אתה מסתכן. ברגע שיפתח הריץ' רץ', אז הרוחסן, אז זה נופל למטה. עכשיו, בין פונדתו לחלוקו, בן אדם, בין החגורה לחלוק, הוא טלטל משהו, זה לא דרך טלטול, כי זה עלול להשתחרר. בשפת חלוקו, הכוונה בחלק התחתון, במכפלת של החלוק מלמטה, זה גם לא דרך טלטול. במנעלו בתוך הנעליים, בסנדלו בתוך הסנדל, כל זה פטור. למה? שלא הוציא כדרך המוציאים, שהוא לא הוציא כדרך שהוציא, שרגילים להוציא את זה, מכיוון שככה זה שינוי, זה לא דרך של בני קהת, מכיוון שככה, אז אנחנו אומרים, זה לא דרך מסע בני קהת, ולכן הוא פטור בדבר. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, המוציא מסוי למעלה מעשרה טפחים חייב, שכן מסע בני קהת. הכוונה היא כזאת. בן אדם שמוציא מסע למעלה מעשרה טפחים חייב. כמובן, רב לזר לא בא להגיד שאוצץ את זה בכתף, כי ראינו את זה משנה מפורשת, שאנחנו אמרנו על כתפיו חייב, וכל כתף זה מעל עשרה טפחים. אז זה לא בא לחדש. זה כבר משנה מפורשת אומרת לנו את הדבר הזה. אלא מה מדובר כאן? מדובר שאני הגבעתי דבר מרשות היחיד, הגבעתי את זה מעל עשרה טפחים, הוצאתי את זה לרשות הרבים, והורדתי את זה. עכשיו, בכאורה, מעל עשרה טפחים זה מקום פטור. אז בכאורה, הוצאתי מרשות היחיד למקום פטור, והורדתי את זה לרשות הרבים, אז כאילו מרשות היחיד למקום פטור, ממקום פטור לרשות הרבים, אז אני צריך להיות פטור. אומר, לא זה חייב, למה? כי זה היה דרך מסע בני קהת. עכשיו, זה דבר כזה. עכשיו, שימו לב רבותיי. כמובן, רשי שואל, אומר, שהרי אנחנו ראינו, אנחנו נראה את זה לכמן בדף קוף, שבן אדם זרק ארבע עמות בכותל. הכוונה, בן אדם זרק ארבע עמות ונתקע בכותל. במקרה כזה, אם זה היה מעל עשרה טפחים, לא עשה ולא כלום, כי זורק באוויר. הוא אומר, זה דווקא לגבי זריקה, אבל כאן אנחנו מדברים לגבי שבן אדם מוליך, במקרה כזה הוא כן יהיה חייב. אומרת הגמרא, הוא מסע בני קהת מנהלן. ועכשיו, כאן השאלה, מאיפה לומדים לגבי מסע בני קהת? אנחנו נביא את הרעיה מסע בני קהת בכתף. זה לא רעיה, זה לא משנה. אבל בכל אופן,
אנחנו לומדים מהכתף ומירה מאירי גם לגבי היד שזה עבר ממקום למקום. לא, מה אתה צריך מקום אחד פסוק שמדבר אפילו על הכתף וגם לגבי היד, זה גם כן אותו דבר. אף על פי שאנחנו אמרנו בתחילת, בתחילת הגמרא, רשי אמר שרב לזר אומר המוצאים עשוי לא דיבר על היד אלא דיבר על הכתף, זה לא כי הוא רצה, הוא, זה לא לגבי המקור של הדין. אלא הוא לא יכול להגיד דין פשוט שכבר כתוב במשנה, ולכן חייבים להגיד שהוא מדבר על זה ביד. אבל ברגע שיש לנו את המקור של המשנה, יש לנו גם את המקור שלו. ועכשיו הגמרא שואלת, הוא מסע בני קהת מנהלן. מאיפה יודעים שמסע בני קהת? אומרת הגמרא דכתיב, כתוב על המשכן ועל המזבח סביב. נאמר, נאמר בספר במדבר פרק ג' בפסוק רבב, בראשת שבוע שעבר ועבר לפני חג השבועות, אז כתוב שם ככה, וקלי החצר, ואת מסך פתר שחצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מטריו לכל עבודתו. עכשיו, אנחנו יודעים שהגמרא בברכות אומרת לנו, סמוכים מן התורה מניין, שנאמר, סמוכים לעד לעולם. מה הכוונה? כל דבר ששמחנו את זה אחד לשני בפסוקים, זה לא רק כדי לספר לנו ציפור דברים, אלא כדי לקשר בין דבר אחד לשני. והגמרא לומדת ככה. אומרת הגמרא, כתוב על המשכן ועל המזבח סביב, מקיש מזבח למשכן. למה כתבנו את זה ביחד? מקיש את המזבח למשכן. מה המשכן? 10 רמות? המזבח 10 רמות. אז הוא בא להגיד לך, כמו שלגבי המשכן, שאנחנו אמרנו לגבי הקרשי המשכן, כמו שנראה לכמן 10 רמות אורך הקרש, אז אותו דבר גם המזבח היה גובה 10 רמות. אנחנו זוכים שלמדנו את זה במסכת מנחות, וגם בזבחים, וגם בחולין. מה היה לגבי המזבח? המזבח היה עמה למטה, היה לנו 500, ביחד זה 6, עוד 300, ביחד זה 9, ועוד זה יסוד, סובב, ראשות של מזבח, ועוד לגבי הקרנות, זה עוד עמה אחת למעלה, ביחד זה 10 עמות. אז הוא אומר, תראה, מקיש מזבח למשכן, מה משכן 10 עמות, אבל מזבח 10 עמות? הוא משכן גופי מנהלה, מאיפה אתה יודע שהמשכן היה גובה 10 עמות? נכתיב, 10 עמות, אורך הקרש. אז אתה רואה שזה היה, המשכן היה גובה 10 עמות, אז המזבח גם היה 10 עמות. עכשיו, אחרי שגמרנו את הנושא הזה, בוא נראה מה הגובה של הלווים. וכתיב, ויפרוס את האוהל על המשכן, ואמר רב, משה רבנו פרסו. הכוונה היא כזאת, כתוב, ויפרוס את האוהל על המשכן, אז משה רבנו פרס אותו. עכשיו, שימו לב רבותיי, מה הכוונה פרס אותו? הוא לא לפרוס, זה הכוונה שאתה פורס דבר שהוא פחות או יותר בגובה שלך. אם אתה עושה את זה הרבה יותר גבוה, זה הרבה יותר קשה, אז הוא פרס את זה על המשכן. אומרת הגמרא, מה לומדים מכאן? מה לומדים מכאן? מכאן אתה למד גובן של לווים 10 עמות. זאת אומרת, מכאן אתה רואה לי מכאן שמשה רבנו היה 10 עמות, וכנראה גם כל הלווים היו באותו גובה. אתה יודע, כמו כל הסקנדינבים גבוהים, וכל התימנים נמוכים, וכל החלבים תמיד ככה, או נמוך הגבוה, אני לא יודע. אבל ברעיון, אתה אומר ששבט לוי, כולם היו גבוהים בפשטות. מה הגובה שלהם? פלוס מינוס 10 עמות. חבר'ה, זה וואחד גובה, זה גובה רציני. אומרת הגמרא וגמירה, ואנחנו יודעים, כל תונה דמידלה במוטות, כשאתה לוקח דבר במוטות, הרי את המזבח, איך היינו לוקחים את זה? לוקחים את זה במוטות. אז טילטה מלעל וטרי טילטה מלתחת. ככה מקובלנו. כשאתה רוצה לקחת דבר במוטות, אז אתה לוקח שליש מלמעלה ושתי שליש מלמטה. אומרת הגמרא, איש תקח דעה ומדלתו ו... בוא נראה ככה. המזבח מהגובה שלו? 10 עמות. משובח ביותר. 10 עמות. כמה זה 10 עמות אם נחלק את זה לטפחים? 60 טפחים, נכון? אז עכשיו, אם אני נחלק 60 טפחים, אז בעצם הם מרימים את המזבח על הכתפיים שלהם. הם גובה בכלל גם 10 עמות. אז תוריד קצת מהראש, כי זה פחות איזה רבע עמה, אבל לא משנה, נגיד בלי הראש, לא נדברנו על זה, אז יש לנו גובה 10 עמות. עכשיו, הם גובה 10 עמות, מחזיקים מעל הקרקע את המזבח. 20 טפחים, 10 עמות, אז 10 עמות זה בעצם גם הם בגובה 60 טפחים. אז עכשיו ככה, 60 טפחים, אז 20 טפחים נמצא למעלה, כמה נמצא למטה? 40 טפחים. אז עכשיו הם מהכתף עד למטה, הם נגיד גובה 900, זאת אומרת 50 טפחים, נכון? 50 טפחים. אז יש לנו כאן 4 טפחים, כמה נשאר לנו? נשאר לנו הרבה יותר מ-10 טפחים שנשאר ברווח בין הרצפה, כי אנחנו אמרנו, יש לנו כאן 40 טפחים שיורדים למטה, ותוריד מהכתף למטה, הם גם כן 60 טפחים הלוויים. אם הלוויים עצמם 60 טפחים, והם שמים על הכתף ויורד 40 טפחים למטה, אז נגיד הם 50 טפחים, פחות, הם יותר מ-50 טפחים, נגיד 50 טפחים, אז תוריד 40, כמה נשאר? נשאר 10 טפחים, בפשטות, נשאר 11, 12 או אפילו 15 טפחים, קרוב ל-20 טפחים ניסה לך, בכל אופן, אז אתה רואה לי מכאן הם נשאו את הדבר מעל 10 טפחים, ובכל אופן זה נקרא נסיעה. וראי אנחנו יודעים את כל מלאכת השבת, לומדים את זה, מלאכת המשכן. אומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, שזה הרבה יותר מ-10 טפחים. מכאן אתה רואה שבן אדם שלקח דבר ממקום למקום והעביר את זה מעל 10 טפחים, עדיין יהיה חייב.
אומרת הגמרא, והיא בהתאמה מהארון. אולי באמת אני אגיד לך, לא למדנו את זה מהמזבח, אלא לומדים את זה מהארון. ונראה לכמן למה היינו צריכים להביא את ההיא בהתאמה. דאמר, מה? ארון 9 וכפורת טפח. הרי כאן 10. כאן אנחנו כבר לא מעמידים את זה שכל שבט לוי, משה רבנו היה 10 עמות בסדר, אבל כל שבט לוי באותו גובה? לא מסתבר להגיד. בכל שבט יש גבוהים, יש נמוכים. אז עכשיו, כמה הגובה שכל בן אדם רגיל עד הכתף? 3 עמות. כמה זה 3 עמות? 6 טפחים כפול 3, זה יוצא 18 טפחים. נכון, מצוין. עכשיו, הארון, הם גם הרימו את זה בכתף. אז עכשיו בואו נעשה את החשבון ביחד. אומרת הגמרא מהארון, דה אמר מה, ארון 9 וכפורת טפח. בעצם, הארון, הרי כאן 10 טפחים. הארון עצמו היה גובה 10 טפחים. הארון היה 9 וכפורת טפח. וגמירה, ואנחנו לומדים, דכל תונה דמידלי במוטות, וכל דבר שאתה לוקח את זה במוטות, טילטה מלאל וטריטטה מלרע. הכוונה, שליש נמצא למעלה ושני שליש מלמטה. יש תרקח דה למעלה מעשרה וקי. הכוונה, אם כן אתה רואה לי מכאן, זה גם למעלה מעשרה, ובוא נחזור על החשבון הזה עוד הפעם. הם כל אחד גובה 18 טפחים עד הכתף, נכון? בלי הראש, לא כולל הראש, אף על פי ש... יש מחלוקת רש"י ותוספות בדבר הזה. אבל גובה שבן אדם רגיל 3 אמות, זה עד הכתף שלו, זה מסתבר. 18 טפחים, שזה בעצם מטר וחצי, מטר 60 כזה, זה מסתבר הכתפיים שבן אדם הגיע לגובה כזה. אז עכשיו, בוא נראה. הארון היה 10 טפחים. 10 טפחים, שליש נמצא למעלה, אז כמה נשאר? 3 ושליש למעלה, נגיד 3 למעלה, ועוד נשאר 6 למטה, נכון? יפה. תוסיף 18 פחות 6, כמה נשאר? 12. אז גם 12, זה מעל 10 טפחים, ובכל אופן זה היה צורת הנסיעה שלהם. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שהיה תמיד נוסעים בכתף, נוסעים סתם ככה, מעל 10 טפחים, ולכן, מכיוון שלומדים את זה מן המשכן, אז לא היה לנו מקום פטור, על ידי דרך שאתה מוביל את זה מעל 10 טפחים, במקרה הזה. אומרת הגמרא, וליגמר ממשה, למה אתה צריך ללכת ללמד מבארון? בוא תלמד את זה ממשה רבנו, מהלוויים, שכל אחד הוא היה גבוה. אומרת הגמרא, דילמה משה שני, אולי נגיד לך, לא, מה? כל בני לוי יכול להיות שהיו גובה סטנדרטי של אמה וחצי עד הכתף. אבל למה? דאמר מר, אין השכינה שורה, אלא על חכם, גיבור, עשיר ובעל קומה. זאת אומרת, משה רבנו היה מיוחד, שהוא היה גבוה בשבט לוי. ולמה? כי אין השכינה שורה, רק על חכם עשיר וגיבור, וגם כן בעל קומה. אז לכן משה רבנו היה בעל קומה. אבל כל השאר יכול להיות שהם היו גובה רגיל, ולכן לא הסתבר ללמוד את זה מהמזבח, ולמדו את זה ממה? למדו את זה מהארון. אומרת הגמרא, אמר רב משום רבי חייא, המוציא מסוי בשבת על ראשו חייב חטאת. אומרת הגמרא, בן אדם שמוציא מסוי על הראש שלו, אתם יודעים כמו כאן ברוב אצל הערבים, אתה רואה אותם שהם סוחבים דבר על הראש, בן אדם יהיה חייב חטאת. למה? שכן אנשי אוצל עושים כן. אנשי אוצל ככה היו נוהגים לעשות דבר כזה. יש שם מקום שנקרא אוצל, וכן אותו מקום, גם הם היו מטלטלים את זה על הראש, מכיוון שככה, כל מי שמוציא אוצל על הראש, גם אם אתה גר בסקנדינביה, אתה חייב. שואת הגמרא ואנשי אוצל רובי דה אלמה? מה? אתה לומד, אנשי אוצל, אנחנו בסקנדינביה לא היינו, אני לא בסקנדינביה, בסדר. אבל אנחנו לא היינו רגילים, בחלב, מה? אנחנו היינו רגילים לעשות על הראש? אולי כן. אבל ברעיון, לא כל אחד היה רגיל לעשות דבר כזה. ממכן, איך אתה יכול מחמת אנשי אוצל לחייב את כל העולם כולו? אומרת הגמרא, אלא היא התמרחית מה. אלא אם תרצה להגיד, תאמר ככה. אמר רב משום רבי חייא, אחד מבני אוצל שרוצים עשה על ראשו בשבת חייב, שכן בני עירו עושים כן. הכוונה היא כזאת. מי שגר באוצל, שזה כפר קטן, זה עיר קטנה, זה לא עיר גדולה כמו שנראה לכמן, אבל מי שגר באוצל, לוקח את זה על הראש, יהיה חייב. שואלת הגמרא, ותיבטל דעתו אצל כל אדם, תזכרו טוב טוב את השאלה הזאת, אנחנו נדון בזה שנגמור את הסוגיה. שואלת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, כמה זה אנשי אוצל? זה עיר קטנה. עיר קטנה, גם אם הם נוהגים לעשות את זה, בטלה דעתם אצל כל העולם, מה אתה רוצה? לכן, מכוח השאלה הזאת, היא התמרח, היא התמרח. אין לכם להגיד, המוציא מסוי על ראשו, פטור. ואם תמצא לומר, אנשי אוצל עושים כן, בטלה דעתם אצל כל אדם. גם אם תרצה להגיד לי, שאנשי אוצל היו נוטלים כדי מים ויין על ראשם, ולא אוחזים את זה ביד, אז בטלה דעתם אצל כל אדם. אז אם כן יוצא לנו מכאן, שלא רק שאם אני לוקח מסע שאני גר בניקרגואה, אני אהיה פטור. למה? כי ודאי שבטלה דעת אנשי אוצל את זה כל העולם, אלא גם דעת אנשי אוצל בטלה אצל כל אדם. שואל התוספות, אני לא מבין, ריבונו של עולם. הגמרא, בעירו מדף כ"ח, מביאה שם, ואותו דבר גם דף קופם ג', אנחנו אמרנו שהמקיים קוצים בקרם, אז אנחנו אומרים, אז הוא היה חייב משום כלאיים. למה? אומרת הגמרא, שכן בערביה מגדלים
קוצים כדי להכיל את זה לגמלים. אומר מחילה מכבוד הרב, ולא... עכשיו הוא אומר, מקיימים קוצים לגמלים. ושאלנו, מי דמי? ערבי אטרו? אחר בתל הדוצות, זה כל אדם. אנחנו אומרים, לא, בערביה זה שם מקום, זה מקום, לכן זה חשיבות. אבל כאן, בתל הדוצות של כל אדם, כי לא כל בן אדם הוא עושה את הדבר הזה. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שברגע שיש לך מקום, אפילו שכל העולם אין את זה במקום הזה, מכל מקום, אתה אומר שזה נחשב במקום עצמו, אתה כן מתחייב על המנהג של המקום לגבי קוצים בכרם. אומר התוספות, לא, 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 יש הבדל גדול. ההבדל הוא כזה. לגבי ערביה, יש להם, למה הם מגדלים קוצים? יש להם גמלים. למה אתה לא מגדל קוצים? כי לך אין גמלים. אבל אם היה לך גמלים, הייתם מגדל קוצים בכרם? ודאי. אבל כאן, כולנו יש לנו ראש! ובכל אופן לא שמים את זה על הראש. אז לכן בזה, בתלת עצם כל אדם, לגבי אנשי הוצל. זאת אומרת, אם אין לך ראש, ואתה אומר, אנשי הוצל יש להם ראש, ולכן, בסדר, אז אם אין לך ראש, אולי אתה עושה את זה. אז לכן בהוצל, לא היה אומרים, בתלת עצם זה כל אדם. אבל מכיוון שכאן לכולם יש ראש, במקרה כזה, אז וגם הוא הביא לגבי בית מנשה שהיו סוחטים רימונים, אז הוא אומר, למה אנשים לא סוחטים רימונים? כי אין להם רימונים. אבל אם מי שהיה רימונים, היה סוחט את זה. אומרת המשנה, מתכוון להוציא לפניו, ובוא לאחריו פטור. יש בן אדם שלקח צרר מעות בסדינו. עד היום אני לא מבין מה זה צרר מעות בסדינו, אבל כנראה שיש, אתה שם בסדין את הכסף, ואז זה יכול לפעמים ללכת לך אחורה. אז עכשיו, המתכוון להוציא לפניו, ובוא לאחריו פטור. בן אדם שם מעות בסדינו לפניו, וזה הלך. וברח לו לאחורה, אז הוא פטור. לאחוריו הוא בא ללפניו, חייב. אבל לאחוריו הוא בא לפניו, חייב. מסביר הזה רשי, מה, למה פטור? כי לא מתקמה מחשבתו. הוא רצה ללכת קדימה, וזה עבר לו אחורה. ואז אם כן, למה מאחורה ובא לו לקדימה? במקרה הוא יהיה חייב? נראה לקמן בגמרא. אומרת, מה? זה קשור אליו, לא? זה קשור אליו, כן, אבל זה קדימה ואחורה. אז אם התכוונתי שזה יישאר בקדימה ועבר מאחורה, אני פטור. למה? כי לא התכוון למחשבתו. כך אומר רשי הקדוש. לא, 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 בוא. אם אמרתו שהגמרא מסבירה את זה, נחכה לגמרא בעזרת השם. עד הוא דכתיב בסימן נאה ומזל יאה. אבל אם, אז אם מקדימה לאחורה, לא התקיים מחשבתו. מאחורה לקדימה, גם לא התקיים מחשבתו. אז למה אז יהיה חייב? נראה לכמן בגמרא. אומרת המשנה, באמת אמרו. כל באמת אמרו, נראה לכמן בגמרא. הגמרא אומרת, כל באמת אמרו על החי. תזכרו, זה דף צב. אומרת הגמרא, האישה חוגרת בסינר, בין בפניה, בין מלאחוריה, חייבת. שכן ראוי להיות חוזר. נשים, היה להם סינר. סינר זה מין בגד שהיו שמים את זה מלמטה. והסינר הזה, אם היא הניחה דבר, ככה משמע לי בדרשי, בתוך, על הסינר בעצמו, וזה הסתובב מקדימה לאחורה, מאחורה לקדימה, במקרה כזה, ודאי שהיא תהיה חייבת. למה? כי דעתה שזה תמיד יעבור, אפילו שזה שם את זה בקדימה, זה תמיד יעבור אחורה. ואחורה, כנראה שזה דבר שהוא היה רופף, והיה יכול להסתובב בכל הכיוונים. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, אף מקבלי פתקין. מסביר על זה רשי. מה זה מקבלי פתקין? הכוונה היא כזאת. אני לוקח פתק מבית המלך כדי להעביר את זה לשליח מספר אחד. ומה קרה? עכשיו הלכתי והעברתי את זה לבן אדם השני. אומר, גם אז אני מתחייב. למה? כי מכיוון שמקבלי פתקין, נכון שאני צריך להעביר את זה אליו שהוא יעביר את זה הלאה, אבל אם לא יצא אותו, אני אמצא אותו, כמו שנראה בגמרא, בעזרת השם. כך אומר רשי הקדוש. תוספות חולק עליו ואומר, ריבונו של עולם, מה אף מקבלי פתקין בדבר כזה? זה ודאי זה הדרך של לעשות. אלא, הוא אומר, בשם רבינו שמואל, שיש בן אדם שממונה של המלך שהוא נוטל פתקים. והפתק נמצא בתוך, מישהו ראה את מסכת שבת המצויר עם הפירוש שרבנו עובדם בתנורה, יש כזה צינור כזה, והצינור הזה הולך קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, כל הזמן מסתובב. אז אם כן, מכיוון שהצינור הזה מסתובב, הולך כל הזמן קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, אז מכיוון שככה, ככה הוא לא התכוון. זאת אומרת, הוא יודע, הוא רוצה שזה יהיה בקדימה, אבל הוא יודע שזה ילך אחורה, ולכן הוא חייב, כי בזה תמיד מתקיימה מחשבתו. אבל תנא קמא של רבי יהודה, שחולק עליו, הוא סובר לו, דווקא לגבי אישה שחוגרת צינר, אז זה רגיל להסתובב. כאן, יש עוד איזשהו שליטה על זה, זה לא נחשב רגילות להסתובב. ונראה את הגמרא. אומרת הגמרא, מה ישנה לפניו ובא לו לאחריו דפטור, דלא יתאבד מחשבתו. למה? במקרה הראשון של המשנה שאומר, אתה מתכוון להוציא לפניו ובא לאחריו יהיה פטור, למה? כי לא יתאבד מחשבתו, אני רציתי שזה יהיה לפניי כסף, ועכשיו הצורה נרצה לאחוריי, אז זאת לא הכוונה, ואנחנו יודעים שהרי בשבת בן אדם מתחייב, כי מלאכת מחשבת, אסונת עולם. אם כן, אז לאחריו ובא לו לפניו נמי, אלו יתאבד מחשבתו. אז גם אם בן אדם מתכוון שזה יהיה לאחוריו, ובא לו לפניו, גם לא נעשתה מחשבתו. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, תבר מי ששנה זו, לא שנה זו. אומר רבי אלעזר, נכון, אתה צודק. באמת, מי שאומר פטור, בין לפניו ובא לו לאחוריו, בין לאחוריו בא לו לפניו, לא יתאבדה מחשבתו ויהיה פטור,
וזה המשפט הראשון. והמקרה השני שכתוב לאחריו ובא לפניו חייב, גם אם לפניו ובא לו לאחריו, גם יהיה חייב. אבל זה בעצם מחלוקת בין השורה הראשונה לשורה השנייה ובשתי המקרים. אמר רבא, ומה יקושיה? שואל רבא, מה השאלה כאן? דילמה, אולי נאמר, לפניו ובא לו לאחריו, בין אותם עד הפטור, ונתכוון לשמרה מעולה ועלתה בעד השמרה פרוטה. הכוונה היא כזאת. אם לפניו ובא לו לאחריו, למה פטור? כי אני רציתי שמירה מעולה, רציתי לטלטל את זה כדי לשמור על הכסף. אף לי מאחורה, מה קורה? זה שמירה פרוטה, אז לא התעבדה מחשבתי, אני לא ניחה לי בדבר הזה. לא רוצה לטטל בצורה כזאת. אומרת הגמרא, אבל לאחריו ובא לו לפניו, היינו תעמד החייב. אם שמתי את זה לאחוריו, ואז זה הסתובב והגיע לפניו לגבי הסדין, אומרת הגמרא, למה חייב? זה נתקבל לשמירה פרוטה, ואתה בידו שמירה מעולה. זאת אומרת, אם הוא היה לו שמירה פרוטה, לא דאג לזה. כל שכן אם יש שמירה מעולה, עוד יותר טוב. אז במקרה כזה נתעבדה מחשבתו? שואלת הגמרא, אלא מה יקושה? אז אם ככה, באמת השאלה בשביל הגמרא, מה ישנה? לכאורה זו תשובה פשוטה, מה שאומר. אומרת הגמרא, דיוק הדמתנית עם קשיה. בעצם, מדיוק של המשנה אנחנו מקשים. והגמרא מסבירה. המתכוון להוציא לפניו ובא לו לאחריו פטור. אם בן אדם מתכוון להוציא לפניו ובא לו אחריו פטור, תדייק מזה ותאמר, על אחוריו ועל אחריו חייב. אבל אם הוא התכוון להשאיר את זה מאחוריו והניח את זה מאחוריו, לכאורה חייב. עם הסיפה, בוא נראה את הסיפה. לאחריו ובא לו לפניו הוא די חייב. לאחריו ובא לו לפניו, רק אז הוא יהיה חייב. אומרת הגמרא, דייק מזה, על אחריו ובא לו לאחריו פטור, אבל אם לא אחריו ובא לו לאחריו, משמע שיהיה פטור. אז מדיוק של הרישא, משמע שלאחריו ובא לו לאחריו חייב. ולדיוק של הסיפה, לאחריו ובא לו לאחריו פטור. אז זה אומר את הגמרא, אמר רבי אלעזר, תברא משנה זו לשנה זו, אין חינמי. הדיוקים האלה, זה מחלוקת בין שני אנשים, שני תנאים. אומרת הגמרא, אמר רבי אשי, גם על זה אומר קושיה, מה השאלה? דילמה לא מבעיה כאמר, אולי אפשר להסביר את זה, לאחריו ובא ללפניו, לא מבעיה כאמר. לא מבעיה לאחריו ובא ללפניו, זה חייב להתאבד למחשבתו. זאת אומרת, אם בן אדם שם את זה לאחריו, והשאיר את זה לאחריו, התאבד למחשבתו והיא חייב, אלא אפילו לאחריו ובא ללפניו, יצטריך אלה. אלא אפילו לאחריו ובא ללפניו, צריכים לחדש את החידוש הזה, להגיד לנו שחייב. סל כדעת החמינה, הואיל ולא יתאבד מחשבתו לא לחייב. היית חושב להגיד לי, מכיוון שלא נעשתה מחשבתו, לא לחייב אותו. כמה שמלן די נתכוון לשמירה פחותה, ועלתה בידו שמירה מעולה די חייב. הכוונה היא כזאת, כמה שמלן, שנכון שהוא התכוון, זיזל בדבר, שם את זה מאחורה. אבל אם זה מגיע מקדימה, עוד יותר טוב. למה? מכיוון שזה שמירה הרבה יותר מעולה. אומרת הגמרא, ולאחריו הובל לו לאחריו תנאי. זאת אומרת, אם בן אדם שם את זה מאחורה ונשאר מאחורה, זה מחלוקת תנאים, הוא חייב בפטור. והגמרא מסבירה. נתניה הביתה אומרת, המוציא מאוד בפונדתו הופיע למעלה, חייב. אם בן אדם מוציא מאוד בפונדתו, פונדתו זה הכוונה כמו שאנחנו אומרנו, אזור חלול, דהיינו, זה הכוונה, זה מין חגורה כזאת, חגורת כסף, שהפה של זה, הפיה נמצאת למעלה, אז הוא חייב. פיה למטה, מה קורה עם פיה למטה? שאז כל פתיחה קטנה נופל לכסף. רבי יהודה מחייב וחמים פותרים. אני בדי רבי יהודה הוא מחייב, אני בדי חמים פותרים. אמר להם רבי יהודה, אי אתם עודים בלאחריו, ובא לו לאחריו שהוא חייב? סליחה, אם זה פיה למטה, מה זה שמירה פחותה? אז בכי אתם לא מודים שלאחריו הוא בא לו לאחריו שהוא יהיה חייב, נכון? אותו דבר גם כן כאן, על אחריו זה שמירה פחותה, ובא לו לאחריו זה נשאר מאחוריו, זה גם, בכל אופן הוא חייב. אותו דבר, שמתי פונדתו ופיה למטה, אז עדיין הוא חייב. אמרו לו, ויהיה אתה מודה כלאחר ידו ורגלו שהוא פטור? מה? ואם את בחירת לא מודה שבשינוי זה פטור, וזה ודאי שינוי, למה? מי שם את הארנק עם הפיה למטה? נכון שזה סגור כרגע, אבל כל פתיחה קטנה נופל הכסף. אמר רב יהודה, אני אמרתי דבר אחד, והם אמרו דבר אחד. אני לא מצאתי תשובה לדבריהם, והם לא מצאו תשובה לדבריי. אומר רב יהודה, שמם, אני אמרתי דבר אחד, מה הכוונה? אני אמרתי שלאחוריו, דימיתי את זה לאחוריו, אבל לא לאחוריו. והם אמרו לי את זה, והם דימו את זה לאחר יד. אני לא יכלתי לענות על שלהם, והם לא יכלו לענות על שלי. אגב, מזה שהוא אומר, הם לא יכלו לענות על שלי, ואני לא יכלתי לענות על שלהם, משמע מכאן שהם סוברים, שלאחוריו ובא לו לאחוריו, ככה מדייק המאירי, שלאחוריו ובא לו לאחוריו, אין החינמי, גם במקרה כזה, הוא יהיה פטור. אומרת הגמרא, מי דקה אמר לו, אי אתם מודיעים, למה בכלל דפטר רבנן? מזה שהוא אמר, וכי אתם לא מודיעים, משמע מכאן שהם אמרו לו, לא מודיעים, משמע מכאן שרבנן סוברים, שלאחוריו ובא לאחריו פטור. שואלת הגמרא, מה זה הראייה? ולטעמך, זה כאמר לי, אי אתה מודה, מקלד הם חייב רבי יהודה? הם אמרו לו, אי אתה מודה בכלאחר יד שפטור. משמע מכאן, שרבי יהודה סובר כלאחר יד חייב? והתניא, הכוונה כלאחר יד, כמו שאנחנו אמרנו, זה בשינוי. לאחר ידו ורגלו, דברה הכל פטור. הרי ברייתא מפורשת שאומרת, שלאחר ידו ולאחר רגלו, הכוונה לפי כולם מה פטור. אלא אומרת הגמרא, לאחריו ולא לאחריו דברה הכל חייב. באמת, לאחריו ולא לאחריו לפי כולם מה חייב. לאחר ידו ורגלו דברה הכל פטור. בן אדם שעושה דבר כי לאחר יד, הכוונה בשינוי, לפי כולם הפטור. כי פליגה בפונדתו ופיה למטה. המחלוקת בין רבנן לרבי יהודה, שבן אדם לוקח את הארנק שלו, דיינו את החגורת ארנק, ופיה למטה.
מה מדמה ללאחריו וללאחריו? הכוונה עליבא דשיטת רבי יהודה הוא סובר ששמירה פחותה על שמירה פחותה. אז זה בסדר גמור. אומרת הגמרא, אומר מדמה ללאחר הדבר רגלו. אליבא דרבנן, הם מדמים את זה לדבר שינוי. כי באמת אף אחד לא מקפיא, לא נזהר שהפיה לא יהיה למטה. תמיד הפיה צריכה להיות למעלה. אנחנו אמרנו במשנה, באמת אמרו, האישה חוגרת בסינר בין מלפניה בין לאחריה חייבת. אומרת הגמרא, תנא כל באמת הלכה היא. כל מקום שנאמר באמת, זה הלכה. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, אף מקבל פתקים, בתקים. תנא שכן לבלרי מלכות עושים כן. מסביר הזה רשי, לפי פשט רשי, כמו שאנחנו הבנו. אז לבלרי מלכות עושים כן. אז הכוונה היא שאני מקבל את הפתק כדי להעביר את זה לבן אדם אחד, הוא לא נמצא, אני אעביר את זה לשני, או כמו שאנחנו אמרנו לפי שיטת התוספות, דיינו הכוונה שזה מתגלגל תמיד סביב עצמו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. סדיק ב', אנחנו עדיין במלאכת מלבן, בגד שנשרה במים או שירדו עליו גשמים, הועיל והמים שבו מרובים, אם הוא בגד חדש, אפילו שאינו שחור, דרך בני אדם להקפיד על כך ולנערו מפני שהמים מקלקלים הבגד. ולכן אסור לנערו לסלקו המים שעליו, משום איסור סחיטה. הכוונה היא כזאת, מכיוון שבגד שכבר ספוג במים, תנער אותו, זה איסור סחיטה. למה? כי בן אדם מקפיד על זה. עכשיו, בדרך הסחיטה זה ככה. אבל איך, מה אתה עושה כשבגד מלא מים? אתה מנער אותו, וזה דרך סחיטה. והחילוק בין חדש לישן, אומר הרשב"א, במאמר שולחן ערוך הרב, שבישן אף על בידי פעולה זו יסחטו מהמים, הרי אינו מתקבל לכך ומותר. אבל חדש, מתוך שהוא מקפיד עליו קרוב לוודאי שיסחטו ממנו המים בניורו, והיה וכפסיק רי ששאסור, והיין שם שאוסיף שיש מי שאוסר אפילו בבגד ישן שלא מקפיד עליו, וטוב לחוש לדבריו. אף בגד ישן שלא מקפיד על המים שבו צריך להיזהר לא לנערו בחוזקה, משום שבפעולה הזאת יכול להיכשל באיסור סחיטה שבגד הבלוע במים נסחט יפה על ידי הניעור. לכלוך שמונח על גבי הבגד ואינו נתחב ונכנס לתוכו. יש לכלוך שנמצא על גבי הבגד מלמעלה. אין הסרתו דומה כלל לקיבוס, ולכן מותר להסירו מהבגד, אפילו כשהבגד חדש ושחור ומקפיד, שלא למקמות שהוא. זאת אומרת, לכן, בוא נביא דוגמה. בגד שנפלו עליו נוצות שאינם נתחבות בבגד, או שלג, מיד בנפילתו, הכוונה שלג נפשר מיד בנפילתו, שעדיין לא נמס ולא נחס הבגד. מותר לנערם כדי שיפלו מהבגד, אך בשלג ייזהר לנערו בקלות ולא ינערה בחוזקה, כדי שגם אם נספק קצת מן השלג בבגד בלי שיבחין בכך, לא ייפול אלא השלג המונח על הבגד מלמעלה. תקפיד שרק מה שלא נספק בתוך הבגד, אבל מה שנספק שזה לא יהיה חזק מדי, כדי שזה לא יהיה מלאכת סוחט. בכל האופנים שיזכרו שמותר לנער הבגד לא יעשה זאת אלא ביד, אך במברשת, אפילו כשהיא עשויה מסערות, אין להשתמש בהם כלל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.